זה לא שהמהות מחייבת את זה שלא יהיה עולם. כי אז עשינו צמצום הפוך, אמרנו, המהות מחייבת שלא יהיה. לא, אמרנו שבמהות של המציאות אין אופציות, כאילו אין שום דבר. אם אני אגיד אין אופציות זה גם לא נכון, כי יש אופציות ואין אופציות זה בו זמנית. יש את כל האופציות ואין את כל האופציות בו זמנית. והנה, יש. אבל זה קשה להבין. למה זה קשה להבין את מה שאנחנו מסבירים? כי כל המהות של כל ה... כשאתה אומר זה הפוך מזה, זה הפוך מזה, זה הפוך מזה, זה שונה מזה, אתה בראש תמיד משחק עם יש ואין. אתה מניח שיש ואין הם הפוכים, אז אתה אומר, הנה, פה יש שולחן, פה אין שולחן, יש, אין, אין, יש, כל הזמן. הפכים, יש, אין. ופה אנחנו אומרים, זאת אומרת, שמה הם שני ההפכים הכי גדולים? היש ואין. שני ההפכים הכי גדולים זה יש ואין. שכל ההפכים שבעולם הם ביטויים של הפך של יש ואין. חכה, כל ההפכים שבעולם הם ביטויים של יש ואין. כל חוויית ההופכיות, כל החוויה זה הבדל בין יש לאין. וכאן אתה אומר שמהיש נהיה אין. לא שנהיה, שהוא עכשיו, לא נהיה. עכשיו היש הזה הוא אין. הנה יש, זה יש. בו זמנית זה אין. זאת אומרת, איך יכול להיות? אבל זה שני הפכים. זה הפכים, איך זה יכול להיות שזה אחד? וזהו, הבנו? הבנו? מה זה הבנו? לא, הבנו את השאלה. השאלה הבנו. השאלה הבנו. השאלה הבנו. וזהו, עושה את זה. השאלה לגבי. כן. לא, כי זה כאילו מהות הפוכה, זה כל הכל. אתה אומר שיש ואין, זאת אומרת, אני אחרי יש זמן במקום, יש ואין זמן במקום. מצד שני, מה שמרקים את היש ואין... אני לא מסכים איתך, חכה, רגע, מה התחלה? מה אמרת? שיש זמן במקום, כן. ואין זמן במקום. אני לא מסכים איתך. יש זמן, יש מקום, זה שתיים. אין זמן, אין מקום, זה אחד. יש זמן, יש זמן, יש מקום. שתיים. ההפך שלהם זה לא אין זמן, אין מקום. יש זמן, יש מקום. ההפך שלהם הוא אין זמן למקום. זה אחד, זה לא שתיים. ההפך של יש זמן ויש מקום זה כלום. זה אחד, זה לא שתיים. אבל אף על פי כן, אבל יש צורה של אין זמן ואין מקום. אין, לא נכון, אין צורה של אין זמן וצורה של אין מקום. לא נכון, אין כזה. אז מה זה אין זמן ואין מקום? תקשיב, אין צורה של אין זמן בנפרד על אין מקום. זה אותו דבר בעצם. זה אחד. ובכל זאת יש שתי מילים לזה. מילים, מילים, בסדר. לא משנה, אבל תכלס, אם אין מקום, אין זמן. כאילו, אין, אתה לא יכול להגיד, טוב, לא, לא, זה אין זמן, זה אין מקום. לא, לא, יש לנו מקום, יש לנו זמן, והם עשויים מאין זמן למקום. אוקיי. אחד, אוקיי, אחד. אוקיי, בסדר. מה קדם, מה קדם למה? יש והאין או הזמן והמקום? תשובה, משהו שלישי קדם לשניהם. יש משהו שלישי שאין בו הבדל בין. יש לנו מקום. אז באותו לבל הם מקבילים בתור הזה? מההיבט שלנו, שאתה רואה הנה מקום, אז אם תסתכל פנימה תגלה כלום. אבל מההיבט חיצוני יותר, אתה תגלה שיש משהו עוד יותר גדול, שאין בו הבדל בין הכלום הזה, בין ההוויה לצורה. אתה הבנת את השאלה שלי? עניתי לך. אז עוד פעם. אני אסביר לך עוד פעם. מקום, תסתכל. מקום, זמן. תסתכל לתוכם, קיבלת אחד. אז יש, ברמה למעלה יש לנו זמן מקום, ברמה למטה יש אחד, אוקיי? עכשיו, עכשיו אתה שואל מה קדם למה? זה או זה? מה קדם למה? זמן למקום? אולי זה הפוך, איך נדע? לא, אני מדבר על היש ואין. מה ניתן? מה קדם למה? יש ואין או זמן למקום? אני פתאום תוחתו. אתה שואל מה קדם למה? היש ואין או הזמן למקום? כן. תשובה ביחד. ביחד, זה שקראתי. תשובה... אני אגיד לך, חכה. גם כדי שיהיה הבדל בין זמן למקום, הוא שואל איזה הפרדה נוצרה קודם, ההפרדה של זמן למקום, ההפרדה של יש ואין. ברגע שאמרת יש ואין, אתה חייב שיהיה זמן למקום, זמן ויש. יש זמן למקום, אז יש ואין גם. נכון. אוקיי. זה מקביל. אוקיי, וזהו? למה אתה מקביל? למה אתה לא אחד מהמופעים של יש ואין? בעיקרון, אם יש זמן ומקום, זה מחייב את קיורם של יש ואין. אם יש יש ואין, זה מחייב את קיורם של זמן ומקום. הבנת? יכול להיות זמן ומקום בלי יש ואין? תראי, יכול להיות זמן ומקום בלי חדר? אז זה? זמן ומקום בלי יש ואין? אין. למה יש ואין?
יש, במקום. יש ואין, אז יש לך שתיים, אתה צריך מקום ליש, מקום לאין. הבנתי. לא זוכרת? לא, עכשיו נזכר. וזהו? וזהו סוד הצמצום. אם שניים, חייב זמן, חייב מקום בשניהם או זמן, כן. וזהו סוד הצמצום. וזהו סוד הצמצום, שההוויה של היש תהיה לכל הצורות מתארות מהדבר שאין בו שום צורה כלל. וזהו נגד השכל, הנפרדות שנובעת מתוך האחדות הפשוטה, שאין בה שום פירוט כלל. יפה. אוקיי, נכון? עכשיו, מה קורה כשבן אדם מתבונן בדבר הזה? יש אני שואל. אז כתוב, וכאשר האדם זה, יש פה מישהו שבדק מה תחשוב לפני שחשבת. וכאשר האדם מתבונן בדבר הזה, הוא מיד שואל את עצמו, איך זה יכול להיות שמאל יתהווה יש? נכון, זאת השאלה. אז זו שאלה לא נכונה. ולא רק שהיא לא נכונה, אלא שאין עליה שום תשובה כלל. והיא שאלה של שקר. שקר שמניח שיש הפרדה בין היש לבין האין. ולכן האדם שואל איך נוצר יש מאין. והשאלה הנכונה נוצר לשאלה. כן, אבל מי קבע? אני אסיס מה כתבת את זה? שהיא שאלה נוכל. עכשיו תקשיב, עכשיו תחקור, חפש. אני נותן לך את הסיטה הזה. לא, אבל אני נותן את השאלה שלכם, כאילו מה, בסדר, שאלה לא נכונה, יופי. אולי שאלה נכונה לא עכשיו. אם את רוצה, אם את רוצה עכשיו, זה לגיטימי, אבל שיהיה פורמלי, לא בזה. אוקיי. רגע, חכי. אני לא רוצה, אני רוצה לקודם את זה, חכי סתם, שנייה, בידי. הכל קשור. הטיעון קשור הוא טיעון חלש, כי הכל קשור. השאלה כמה קשור, הכל קשור גם ממש. בוא נקרא את הטקסט הזה, תקשיב. הספר הזה הוא ספר של אמונה. בסדר, סתם. בעיקרון, תבדוק, תראה שהוא נכון. אני יכול, תקשיב, אני מחכה. אני שואל אותך, הסברת כל כך הרבה פה, אני שואל אותך, למה איך לא כל כך לא נכון? תקשיב, בוא נסיים את הטקסט, בסדר? בוא נסיים אותו. אולי תהיה תשובה. לא, אולי תהיה תשובה. תראה, זה שבספר יש תשובה זה בטוח. לא יודע אם תהיה לך תשובה פסקה הבאה, אבל בוא נחכה, בוא נראה. כפי שמישהו אמר לי, אנחנו לומדים ספר פעם חדשה, אין לי מושג מה כתוב. הלאה, והשאלה היא נכונה רגע, אז מה אמרנו, מה אמרנו? השאלה איך נוצר יש מעין, היא שאלה לא חור, א' כל היא שאלה של שקר, ב' כל דה לך שגם לא תמצא לה תשובה. אבל תדע לך שזה לא השאלה שאתה צריך לשאול, אתה צריך לשאול משהו אחר. רגע, וממה היא נובעת? אתה מניח שיש הבדל בין יש לאין, אז אתה שואל, אז איך נוצר יש מאין? הרי זה הפכים. אתה מניח שזה הפוך, אז אם זה הפוך, אז איך נוצר? איך נוצר? אבל מה זה לא השאלה, יש שאלה אחרת. מה השאלה? מבחינת ההגדרה, אבל הפכים, יש ביניהם קשר בין הפכים. נכון. הפכים זה לא שני דברים. נכון, נכון, נכון. הפכים פירושו, נכון. גם יש ואין זה... אני מסכים איתך. אם הם הפכים זה משהו שלהם מעטפת. כן. אני מסכים, אבל עדיין יש הבדל ביניהם. אם יש הבדל, אז איך אחד מאהב את השני? לא, שנייה. יש בין קשר מסוים. שנייה, רגע, שנייה. לא נכון. שנייה, לא, לא. רגע, רגע, אבל מהות השאלה היא בכלל אחרי יש ואין. חכה, אתה חכה, חכה, חכה רגע אחד. חכה, חכה. את אומרת מחליף צורה. בעיקרון, אני אתן לך תשובה שהיא לא נכונה. בעיקרון, נגיד חום וקור, שניהם זה יש. אין, שניהם זה יש. יש משהו, אני לא יודע מה זה חום וקור, אבל בעיקרון, זה משהו אחד, שנגיד, נגיד שפה היו אטומים קרים, דומה, פה אטומים חמים, אז הם התחלפו. או כאילו משהו קרה, משהו קרה עם החומר הזה, ואני אחר אחר, אבל זה יש, זה יש ששינה את הצורה שלו ליש. מה שאני אומר עכשיו בעיקרון זה לא מדויק כל כך. הרעון הוא, הרעון הוא שהם לא מוגדרים כהפכים. דוגמה, נגיד שאני לוקח שולחן והפך אותו לכיסא. זאת אומרת, איך אני הפך לכיסא? זה לא ההפך. לקחת, פירקת, הרכבת צורה אחרת. אבל זה לא הפוך, זה לא מנוגד. החומר של העץ הוא לא מנוגד לצורת הכיסא, והוא לא מנוגד לצורת השולחן. אתה יכול לקחת את חומר העץ, לעשות ממנו צורת שולחן, לעשות ממנו צורת כיסא. המהות של השולחן... היא לא נוגדת את הכיסא, היא לא נוגדת את השולחן. זאת אומרת, אתה יכול לקחת את העץ ולהגיד, אני עכשיו רוצה ליצור ממנו שולחן, אני רוצה ליצור ממנו כיסא. אתה יכול. אין הבדל במהות. למרות שבעיקרון מי שהתבונן בזה, לא רק שהוא לא הבין איך נהיה שנייה אין, הוא גם לא הבין איך העץ בזזה ממקום למקום. גם זה לא הבין. איך זזה? אם יש לנו צורה אחת, איך נהיה צורה הפוכה? איפה נעלמה הצורה הקודמת? גם זה לא יבין. מה? טיפה לפתור. רגע, ועכשיו לגבי ניגוד.
רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אבל פה אנחנו אומרים שהמהות של הדבר היא הפוכה לדבר. המהות הפוכה לדבר. זה לא שאתה אומר לי, תקשיב, בשולחן פעם מעץ, פעם מרקם בשולחן, פעם מרקם בכיסא. פה אתה אומר לי, במים יצרנו אש. איך לא מצרת אש? מה זה הפוך? זה לא, למה זה הפוך? מה השאלה אותו? זה גם לא הפוך. אתה יכול להגיד משהו אחר. זה כמו בכל מקום, מה שאמרת לי. אתה יכול להגיד, מהאטומים של המים יצרתי אש. אתה יכול להגיד, אבל לא מהמים יצרתי אש, כי זה הפך. מאוד פשוט. כל הרעיון של המהות, כל הרעיון, זה שלא יכול להיות ממנו מקום בזמן. זאת אומרת, הוא השלילה שלו. אז אם הוא השלילה שלו, איך יהיה ממנו ההפך שלו? אני מסכים איתך שבסופו של דבר אין הבדל. תראי, רגע, אני לא מבין. מבחינתך את מבינה איך זה נוצר? אם את מבינה איך זה נוצר, אז אין לנו שאלה. זה לא עוד כן, מכלום נהיה משהו. זה הגיוני לך? אם זה הגיוני לך, אין לנו שאלה. אבל כלום הזה לא אין. מה? כלום זה לא. לא, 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 מאין מוחלט. מאין מקום ומאין זמן, יהיה זמן ומקום. לא, אבל לא, אני רגע, להגיד את זה יותר, סליחה, סליחה. זה לא מאין זמן, אין מקום, נהיה זמן ומקום, לא נהיה. את רואה את המקום הזה? הוא כרגע כלום. וזה את מסוגלת לתפוס בראש? איך לתפוס בראש? אבל זה הפוך. אבל זה הפוך. כן. אז זה העניין של... בוא נקרא את הפסקה. אבל לגבי הפכים, מה זה העניין של הפכים? סליחה, הפכים. אני חושב... תראה, תראה. מה ההפך של כל דבר? תראה, קודם כל יש פרק שאומר מה ההפך של כל דבר, אבל בעיקרון תסתכל. כאן אני מנסה להסביר לך בספר הזה שאין הבדל בין דבר להיפוכו. אני מנסה בסוף להביא אותך למצב שמבחינתך הכל יהיה אחד. עד כדי כך שתוכל להגיד זה יש, זה אין, וזה יראה לך דומה לומר ששניהם אין או שניהם יש. אני רוצה להביא אותך למצב שלא תבדיל בין יש ואין לבין רק יש או רק אין. תבין, אז אתה שואל מה ההבדל? אני רוצה להגיד לך שאין הבדל. אבל בשכל הרגיל אתה אומר, לא, זה יש, זה אין. אבל עדיין, יש הבדל כלשהו בין יש לאין? אני אשאל אתכם שאלה. האם יש הבדל כלשהו בין יש לאין? יש, כי אם לא היה, לא היינו אומרים שיש הבדל. אז מה ההבדל ביניהם? בחוויה שלך. אבל בחוויה שלך, מה ההבדל? איך את מגדירה יש? ההפך. אז אם הוא הפך, איך נהיה ממנו? כאילו, אין לי בעיה שתגיד שמההוויה שלהם נוצר יש יוצר אין, אין בעיה. אבל איך עדיין לא מסתדר לך, אבל זה הפוך אליו, איך הוא אחד? אבל מה שעדיין נתפס כי יש, זה עדיין תחושה. בסדר, נתקדם. אבל מה זה אין? אין זה כלום, כלום, אין תחושה. אין כלום, מוחלט. וכרגע התחושה, אתה כאילו ממש מרגיש משהו ובו זמנית תבין שזה כלום. כלום, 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 לא קיים. אז השאלה... מה זאת אומרת לא קיים? הנה אני קיים, אני הולך, עושה, מה זאת אומרת לא קיים? איך אתה אומר לי לא קיים? אז